שלום לכולם, אני רוצה ללמד אתכם הערב איך מכינים מופלטה. עכשיו אני מתחילה לנפות את הקמח קודם כל. אני מנפה אותם קודם כל, על כך אני אכניס את החומרים. אני שמה כף שמרים, מספיק, בשביל 2 קילו כף שמרים, ואני שמה 2 כפות שמן בינתיים, ואני עושה כף מלח. זהו. עכשיו אני מתחילה לערבב. אני שמה מים פושרים, ואני שמתי 2 קילו קמח, ואני שמה מים לפי הצורך. אתם תעשו קילו בהתחלה ותנסו שלא יהיה קשה ושלא יהיה דליל. הנה אני אוספת את כל הקמח מסביב, שלא יהיו גושים גם כן, בכלל לא יהיו גושים, ואני מנסה שיהיה רך, לא יהיה קשה בכלל. וגם הנה יש עוד קמח למטה, כל הזמן צריך להרים מלמטה למעלה, מלמטה למעלה, ככה. אתה רואה? הנה יש עוד קמח למטה, צריך לאסוף אותו. אני לוקחת עוד איזה כף שמן בשביל לאסוף את כל השאריות, שלא ידבק, שכל כל הבצק מתאסף ביחד. הנה השמן אוסף הכל, הוא לא נותן שום דבר שידבק. עכשיו צריך לתת לו לנוח לפחות איזה רבע שעה. אחר כך אנחנו מתחילים את העיגולים. אני מכסה אותו לפחות רבע שעה עד שינוח. לא צריך לתפוח, מופלטה לא תופחת, לא תופחת. ואני אעשה עיגולים ואתם תראו איך אני מתחילה את המופלטות. אחרי שנתנו לבצק מנוחה של רבע שעה, אני לקחתי קצת שמן, לוקחת ביד שלי קצת שמן והופכת את הבצק בצורה כזאת, ככה. וכבר תכף אני כבר מתחילה להכין את העיגולים. עכשיו אני מתחילה להניח את העיגולים על המשטח שמרחתי שמן על השיש פה, ככה ש הכל ילך לי מהר. עכשיו אנחנו מתחילים. כל הזמן הידיים בשמן. כל הזמן הידיים בשמן. בצורה כזאת. לפי עיגול של היד אני עושה. שלא יהיו גדולים גדולים, כדי שתוכלו לפתוח אותם טוב טוב ולהתגבר עליהם במחבת מונטי שף, איפה שאתם עושים את זה. עיגול, אחרי שהכל אתם רואים נח והתפתח יפה, אז מתחילים עם קצת שמן בידיים ולמטה, ומתחילים לפתוח את זה יפה. כל הזמן לצדדים לפתוח כמה שאפשר, ולא לקרוע אותה. זה המונטי שף,
לפני שאני מתחילה, אני משמנת את התבנית ועל חום גבוה, הכי גבוה. ואז אני מתחילה להניח את המופלטות פה. כל הזמן לרדד טוב טוב את הפינות שלא יהיה גושים באמצע. אני הופכת אותה אחרי שאני רואה שהתבשלה מלמעלה. מלמטה התבשלה, הפכתי אותה. ועכשיו אני שמה מעל. אני מסדרת אותה שתהיה לפי האיגור של השנייה. שוב אני עוד למופלטות. כל הזמן הופכים ושמים מעל עד שמקבלים גובה ולראות שזה מוכן, לא בצק שקצת עם צבע אדום, או שאוהבים שרוף, כל אחד איך הוא אוהב את המופלטו שלו. מותחים אותה כדי שתהיה בדיוק ככה. ואופן. טוב, עכשיו שמנו דבש וחמאה, ואני ממיסה אותם. על הגז, על אש נמוכה, וזה רתח, והכל נמס. עכשיו אני מחבא את זה. זהו. אני שמה את הדבש על המופלטה והחמאה מוכנים. הכל מוכן, אני שופכת אותה. מגלגלת את המופלטה על שתיים, מגלגלת אותה בצורה כזו עם הדבש, ואני נותנת אותה. ואוכלים אותה כמו גלידה. תיאבון לכולם ותהיו בריאים ותלחו את שעג'ו. אמן.